אוקיי, שלום לכולם. אנחנו ממשיכים בפרקים האלה בחלק ג' של דרך השם שעוסקים בנושא של הנבואה. אז בפרק הקודם הוא דיבר על ההבחנות השונות שצריך לקחת, הידיעות השונות שצריך לדעת בנושא הנבואה, ועכשיו הוא הולך לדבר על מקרה הנבואה. כלומר, כללים והאופן שבו בפועל כשהנבואה מתרחשת, מהם הדברים שצריך לדעת על תהליך הנבואה. אז זה מתחיל ככה, אות א', הנה הנביא, כשיגיע למדרגת הנבואה בשלמות, ישיג את כל המגיע לו בהשגה ברורה, ובידיעה שלמה. נראה עוד מעט שבנבואה יש מדרגות שונות ורמות שונות בתהליך של כשאדם נהיה נביא, אז בזמן כמובן שהייתה נבואה, יש פה מדרגות שונות. עכשיו כאן הוא מדבר על מדרגת הנבואה בשלמות. כשאדם מגיע למצב שבו הוא נביא בשלמות, בהמשך זה יתבאר מה זאת אומרת בשלמות או פחות בשלמות. כשהוא נמצא אבל במדרגת הנבואה בשלמות, ישיג כל המגיע לו בהשגה ברורה ובידיעה שלמה. השגה ברורה וידיעה שלמה. פירוש, כי אף על פי שלפי ההדרגה שזכרנו בפרק הקודם, יקדמו לו הדמיונות, ואחר כך יגיע אל המחשבה כפי הדרכים שזכרנו. האופן שבו מתרחשת הנבואה זה המסר האלוקי שמועבר אל הנביא, אז הוא מועבר לו בהתחלה באמצעות הדמיון. זאת אומרת, האדם מורכב מגוף ומנשמה, והאופן שבו אנחנו במציאות שלנו בעולם הזה, בבריאה כפי שהקדוש ברוך הוא ברא אותה, שמורכבת מחומר ורוח, אנחנו צריכים לתפוס את הדברים הגבוהים יותר, הרוחניים יותר, בכלים של העולם הזה. והגוף, יש בו את החושים, שהם לא הדבר שבאמצעותו תופסים את הנבואה, אבל יש דבר שנקרא דמיון, והדמיון הוא משהו שבדרך כלל מוזן על ידי החושים. דובר על זה בפרקים הקודמים כשדובר על עניין החלום, שכשאדם נמצא במצב של שינה, אז כל הגוף שלו בעצם נמצא במנוחה ובניטרול, למעט הדמיון. הדמיון ממשיך לעבוד. וכן, הדמיון זהו הדבר הראשון שאליו, זהו הדבר הפיזי, שהראשון, העדין, בעצם היחיד, שדרכו מועברת הנבואה. אז קודם כל, יש פה דמיון, והדמיון מצייר צורות שונות, בהמשך נראה פרטים בעניין הזה, והדמיון הזה, הדמיונות האלה, דמיונות זה מלשון דומה, כלומר, יש פה דברים אבסטרקטיים, שהם באים לידי ביטוי באופן כאילו מוחשי, אבל לא פיזית, אלא ברמה של הדמיון, ואת הדמיון הזה צריך לתרגם. כלומר, להבין מהו המסר, או מה הצור, כביכול הצורות הדמיוניות האלה, מה הם בעצם באים לומר. וזה התהליך. והוא דיבר על זה בפעם הקודמת, דיברנו על כך, שיש קודם כל את הדמיון, ואחרי זה את האינטרפרטציה, את האופן שבו אתה מבין את הדברים שמצוירים בצורה של דמיון. וזה מה שהוא אומר כאן, שאף על פי שלפי ההדרגה שזכרנו בפרק הקודם, יקדמו לו הדמיונות, ואחר כך יגיע אל המחשבה כפי הדרכים שזכרנו, אז עכשיו הוא חוזר אל מישהו נביא בשלמות, בהשגה ברורה ובידיעה שלמה, הנה בהגיעו אל ברור נבואתו, שמתברר לו לגמרי מה הפרשנות הנכונה לצורות הדמיוניות האלה, ישיג היותו נביא באמת. אז הוא משיג, הוא תופס את העניין שמדובר פה בדבר נבואי. מדובר פה במסר נבואי. ישיג היותו נביא באמת. פירוש, היותו מתקשר בו יתברך, והיותו יתברך שמו מתגלה לו, הוא פועל בו בכל אותם הפעולות. זאת אומרת, הוא מודע, נביא, בזמן שהוא מקבל את הנבואה, כשהוא נמצא במדרגת השלמות של הנבואה, הוא יודע בוודאות שהוא מקושר ברגע זה אל הקדוש ברוך הוא,
והקדוש ברוך הוא בעצמו הוא זה שמתגלה לו, הוא פועל בו את כל הפעולות, כלומר אותם הדמיונות, ונותן לו גם את האפשרות של הפרשנות הנכונה, האינטרפרטציה הנכונה והאמיתית למה הוא ראה באמצעות הדמיונות האלה. וישיג היות הדמיונות אשר נצטיירו בו דמיונות נבואיים. כלומר הוא עושה פה הבחנה, האדם בעצמו הרי יש לו סוגים שונים של דמיונות, גם דמיונות רגילים, אמרנו כל אדם גם בימינו שמדמה דמיון, הן בהקיץ והן בחלום. עכשיו הנביא מודע לזה שהדמיונות הספציפיים האלה שונים מהדמיונות הרגילים, אלה דמיונות נבואיים. וישיג היות הדמיונות אשר נצטיירו בו דמיונות נבואיים, נפעלים משפעו יתברך השופע עליו. זאת אומרת, הוא מודע לזה שמדובר פה קודם כל בדמיונות נבואיים, והוא גם מודע לזה שמדובר פה באפקט של השפע שנובע מההתקשרות שלו בבורא, בזמן קבלת הנבואה. והיקבע בו העניין אשר ייקבע על ידי שפעו זה, העניין נקבע בדעת, בשכל, במחשבה, ויקבע בו ידיעת העניין אשר ייקבע בו, ייקבע על ידי שפעו זה, ולא יישאר לו שום ספק, לא בנבואתו, ולא בבחינותיה, לא הקודמות ולא הנמשכות. אין לו שום ספק בכל המהלך כולו, כי אמרנו, הנבואה כוללת לא רק את הדברים שבפועל מגיעים, אלא גם דברים שלפניהם ואת ההשלכות שלהם לעתיד. זאת אומרת, הבחינות השונות של הנבואה זה גם איך זה מגיע מהשורשים העליונים אליו עכשיו ואת ההשלכות של הדבר קדימה. זה נקרא הקודמות וההשלכות, הבחינות הקודמות והנמשכות. כל זה אין לו שום ספק שהדבר נאמר לו בנבואה. אוקיי. עכשיו זה המדרגה של השלמות של הנבואה. ועכשיו בעוד ב' הוא יבאר מה זה בא למעט? מה זאת אומרת מדרגת השלמות של הנבואה? ומה זה עוד לא מדרגת השלמות של הנבואה? האות ב'. וממה שצריך שתדע, שהנה לא יגיע הנביא אל המדרגה העליונה של שלמות הנבואה בפעם אחת. אבל יעלה מעלה אחר מעלה עד הגיעו אל הנבואה השלמה, ויש בדבר התלמדות, כמו כל שאר החוכמות והמלאכות, שיעלה אדם במדרגותיהם עד שיעמוד על בוריים. זאת אומרת, יש פה צורך של ניסיון והתנסות ולמידה והתמחות. כמו כל דבר שאדם לומד, ללמוד מקצוע. אז אתה יכול ללמוד את הדברים בצורה תיאורטית. בפעם הראשונה שתעשה את זה, לא תעשה את זה בצורה המושלמת. יהיו טעויות ותיקונים של טעויות. וככל שאתה עושה את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אתה נהיה מקצוען. אותו דבר אני יודע, בכל תחום של לימוד, אדם לומד נהיגה. בפעם הראשונה שהוא נוהג, אז הוא לא נהג טוב. הוא צריך ניסיון. ואז הוא לומד גם למה צריך לצפות, ודברים שאפילו אתה לא יכול לדעת בתיאוריה, אלא מתוך החוויה בפועל של הדבר. אז הוא אומר, כמו שהדבר הזה קיים בכל המלאכות, במציאות היומיומית שלנו, זה גם קיים בנושא הנבואה. זאת אומרת, יש פה מצב ש... כדי להגיע למה שנקרא שלמות הנבואה, צריך שלבי ביניים בדרך שהם טבעיים, הם שלבים מוכחים ומתבקשים בגלל צורך של התנסות והתלמדות. נראה שוב. והנה מה שצריך שתדע, שהנה לא יגיע הנביא למדרגה העליונה בפעם אחת, אבל יעלה מעלה אחר מעלה עד הגיעו אל הנבואה השלמה. ויש בדבר התלמדות. כמו כל שאר החוכמות והמעלות והמלאכות, כל שאר החוכמות והמלאכות, שיעלה האדם במדרגותיהם עד שיעמוד על בוריין. בוריין, כלומר, באופן הברור, המבורר ביותר. זה נקרא להבין את הדבר על בוריו. וזה עניין בני הנביאים. בתנך אנחנו רואים שמוזכרים בני הנביאים. בתקופה של שאול, שהוא הולך עם קבוצה של נביאים ומתנבא עמהם, ואחר כך זה מופיע אצל אליהו ואלישע, בני הנביאים. מה זה בני הנביאים? זה לא הילדים שלהם, אלא התלמידים שלהם. הם מכונים בנים. כי הם זקוקים להדרכה, והם לומדים את זה מפי הנביא המנוסה, הנביא שכבר נמצא במדרגת שלמות הנבואה.
וזה עניין בני הנביאים שהיו עומדים לפני הנביא להתלמד בדרכי הנבואה מה שהיה מצטרך לזה. אוקיי, אז מה למדנו פה? שיש דבר שנקרא שלמות הנבואה. במצב של שלמות הנבואה אז כל התהליך הוא ברור ומובן לנביא. במצב של ההגעה אל המדרגה הזאת יש צורך בהתלמדות והתנסות, וזה מה שהוא רוצה ללמד אותנו כאן באות ב', האות ג'. והנה, אפשר שיגיע גילוי ממנו יתברך אל האדם, והוא לא יכיר בו כמו שיכיר הנביא. שוב, אנחנו מדברים על השלבים הראשונים, שבו האדם מתחיל להיות נביא. אפשר שיגיע גילוי ממנו יתברך אל האדם, והוא לא יכיר בו כמו שיכיר הנביא, אלא יחשבהו בא מן המורגשות. זאת אומרת, הוא חושב שמדובר באיזשהו תהליך טבעי, ולא במסר נבואי שמגיע מן הקדוש ברוך הוא. זה בשלבים הראשונים. והנה אפשר שיגיע גילוי ממנו יתברך אל אדם, והוא לא יכיר בו כמו שיכיר הנביא, אלא יחשבהו בא מן המורגשות, עד שיגבר עליו השפע הנבואי, ואז יכיר העניין כמות שהוא באמת. ומן המין הזה הייתה קריאת השם לשמואל, שלא התנבא מתחילה ולא שפע עליו השפע, אלא שנגלה עליו קול כקול מורגש, ולא השיג בזה יותר. אבל אחר כך שפע עליו השפע והכיר והשיג הנבואה בדרכיה. כאן היה כדאי, אין לפניי ברגע זה, אתם יודעים, שווה ללכת לראות את זה. אני שנייה אביא את ה... הוא מזכיר כאן כל מיני דברים, והוא יוצא מנקודת הנחה שכולם מכירים את התנ"ך ויודעים בדיוק על מה מדובר. אז אני מניח ששמעתם על תחילת נבואתו של שמואל, אבל שווה לראות את זה בפנים. אז שנייה אחת אני אלך להביא את התנ"ך ונקרא את זה מבפנים. בכל מקרה, מה שהוא כאן רוצה להסביר זה ש... והדוגמה של שמואל היא דוגמה נהדרת, נראה אותה עוד מעט בתוך הפסוקים. הדוגמה הזאת היא דוגמה שממחישה איך מתרחש התהליך הנבואי. רק רגע. סליחה שלא התארגנתי קודם עם זה, פשוט הייתי קצת לחוץ בדקות שקדמו לשיעור הזה. אז בספר שמואל א' מתואר שם בהתחלה שכש... שכששמואל נהיה נביא, זאת אומרת מי שזוכר את הסיפור, היה שם אלקנה וחנה, אמו של שמואל, שבתחילה היו חסוכי, זאת אומרת לא היה לאלקנה ילדים מחנה, והייתה שם תפילה, זה כל פרק א' ופרק ב', ובהמשך כתוב שם כך, בפרק ג'. בואו נראה. פרק ג' שמואל א', והנער שמואל משרת את השם לפני אלי. כלומר, כשהוא היה מגיל 3 והלאה, הוא כבר היה במשכן שם, במשכן שילו, והוא היה משרת את השם לפני אלי. אלי היה הכהן הגדול, ודבר השם היה יקר בימים ההם, אין חזון נפרץ. נבואה לא הייתה דבר מצוי בתקופה הספציפית הזאת. והיא ביום ההוא, והנה כאן זה מתואר, והיא ביום ההוא, היה יום אחד, ואלי שוכב במקומו, ועיניו החלו כהות, כי לא יוכל לראות. הוא היה זקן, ונר אלוהים טרם יכבה, ושמואל שוכב בהיכל השם אשר שם ארון האלוהים. זאת אומרת, הוא יושב שם ממש בתוך ההיכל. שוכב שם. ויקרא השם אל שמואל ויאמר הנני. השם קורא לשמואל. זו הפעם הראשונה שהוא מקבל נבואה. הוא נער צעיר והקדוש ברוך הוא פונה אליו ואומר לו שמואל ויאמר הנני. וירא אצל אלי ויאמר הנני כי קראת לי. הוא חשב שאלי קורא לו. ויאמר לא קראתי. שוב שכב. וילך וישכב. ויוסף השם קרוא עוד שמואל. ויקום שמואל וילך אל אלי. ויאמר הנני כי קראת לי. ויאמר לא קראתי, בני שוב שכב.
ושמואל, עכשיו התנ"ך מתאר פה, ושמואל טרם ידע את השם וטרם יגלה אליו דבר השם. הוא עוד לא חווה אף פעם מצב של נבואה. ויוסף השם קרוא שמואל בשלישית. ויקום וילך אל אלי ויאמר הנני כי קראת לי. ויבן אלי כי השם קורא לנער. גם בשביל אלי זאת הייתה הפתעה, אבל אלי זיהה שככל הנראה זאת חוויית הנבואה הראשונה של שמואל. שמואל אף פעם לא חווה דבר כזה, וכשזה קורה שלוש פעמים אלי מבין ששמואל לא, הוא שומע בכל זאת מישהו שקורא לו, והוא מבין שהקדוש ברוך הוא קורא לו. ואז הוא מלמד אותו, שימו לב, זה נקרא, זה מין דוגמה של בני הנביאים שמלמדים אותם איך להיות נביא. אז הנה שמואל, הוא בהתחלה כמו שהוא תיאר כאן, לא מבין על מה מדובר, ואז אלי מסביר לו, נראה את הפסוק הבא, ויאמר אלי לשמואל, לך שכב, והיה אם יקרא אליך, ואמרת, דבר השם, כי שומע עבדך. וילך שמואל, וישכב במקומו. ויבוא השם ויתייצב, ויקרא כפעם בפעם שמואל שמואל, ויאמר שמואל, דבר, כי שומע עבדך. ואז הוא אומר לו, נבואה, מי שרוצה, מעניין מאוד לראות את זה בפנים, ובכל מקרה זו הפעם הראשונה, וזו דוגמה שהרמח"ל כאן מביא, אם נחזור, בואו נחזור על האות ג' כדי להבין מה הוא אומר לנו כאן. אז הוא אומר כך, והנה אפשר שיגיע גילוי ממנו יתברך אל האדם, והוא לא יכיר בו כמו שיכיר הנביא, כלומר הנביא המנוסה, אלא יחשבו בא מן המורגשות, כמו בדוגמה שראינו כאן עכשיו, ששמואל חושב בשלב הראשון שאלי מדבר איתו, כלומר אדם מדבר איתו, וזה עניין שקיים במציאות הפיזיקלית, הוא עוד לא מבין שמדובר פה בשפע רוחני, עד שיגבר עליו השפע הנבואי, ואז יכיר העניין כמות שהוא באמת. ומן המין הזה הייתה קריאת השם לשמואל, שלא התנבא מתחילה ולא שפע עליו השפע, אלא שנגלה עליו קול כקול מורגש, זה נקרא מורגשות, כמו קול מורגש. הוא חשב שזה אלי, כי רק הוא ואלי היו שם במשכן, ולא השיג בזה יותר, אבל אחר כך שפע עליו השפע, והכיר והשיג הנבואה בדרכיה. הוא מביא פה דוגמה נוספת, וכן מראת הסנה למשה. בפעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא מדבר עם משה רבנו, אגב, זה היה כשמשה כבר היה בגיל מבוגר, הוא היה קרוב לגיל 80, בזמן שהוא רואה את הסנה הבוער באש, והוא אומר, אסור אנא ואראה את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה? אז הנה, בואו נראה את הפעם הראשונה שזה קורה. וכן מראת הסנה למשה, בתחילה לא נגלה לו, אלא כמורגשות, וראה הסנה בוער באש. כלומר, הוא ראה פה כאילו דבר פיזי, שמואל לא ראה כלום, הוא שמע. משה רואה סנה בוער באש, זה מושך את תשומת ליבו, כי זה נראה לו דבר שכדאי לברר אותו, הוא לא מכיר דברים כאלה, סנה קוצני יבש שבוער באש ואיננו הוא קל. ולא רק זה, לא רק שהוא רואה את המראה הנבואי וזה נראה לו כאילו דבר פיזי, הוא הולך לבדוק את העניין, אלא הקדוש ברוך הוא קראו בקולו של אביו. כך כתוב במדרש, שכשהקדוש ברוך הוא קורא למשה מתוך הסנה, אז הוא קורא לו בקולו של אביו. אז בפעם הראשונה לקח למשה זמן להבין, והוא אומר לו, אנוכי אלוהי אביך, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. אך אחר כך שפע עליו השפע והשיג הנבואה לאמיתה. בסדר? אז מה שהוא רוצה לומר כאן זה שהתהליך הוא תהליך של למידה. בשלב הראשון, בפעם הראשונה שהדבר הזה קורה לנביא, אז הוא חושב שמדובר בדבר פיזי, אבל אחר כך כשדברים כאלה יחזרו ויקרו, הוא לא יסתפק עוד פעם בכך, אלא הוא יבין, מיד כשזה קורה, שזה שפע אלוקי ושזה נבואה. אוקיי, נמשיך הלאה. ואולם, יתלמדו המתלמדים בנבואה בעניינים ידועים, מה שימשיך עליהם השפע העליון ויבטל מניעות חומר הגוף. וימשיך גילוי אורו יתברך וההידבקות בו. בואו נפה נבאר את זה לאור דברים שכבר למדנו בפרקים הקודמים. הדבר שמפריע ליכולת לקבל את המסר האלוקי, המסר הנבואי, זה העובדה שהתודעה של האדם, התודעה של הנביא נמצאת בתוך הגוף. הגוף זה חומר, וחומר
הוא המונע הגדול ליכולת להתקשר מבחינה רוחנית. זאת אומרת, הנשמה שנמצאת בתוך החומר, כבר דיברנו על זה, הנשמה שנמצאת בתוך הגוף, היא בעצם שבויה בתוך הגוף. היא כמו סופרמן בתוך צינוק. עכשיו, הצינוק הזה צריך להשתחרר מכישוריו במרכאות, כמו שהוא דיבר על זה קודם, במקצת מכישוריו, כדי להגיע לקשר עם המציאות הגבוהה יותר, שנמצאת מעבר לחומר. אז זה קורה בכלל, ועכשיו בנושא הנבואה, הוא אומר שיש פה, בתהליך הלמידה הזה, הוא הזכיר קודם לכן שבפעם הראשונה אנשים, הנביא, בפעם הראשונה שהוא מתנבא, הוא חושב שמדובר בדבר פיזי. מה שהוא עכשיו מזכיר באות ד' זה שיש, כלומר, הוא מנסה להציג בפנינו כאן באופן תמציתי ביותר, מהו תהליך הלמידה של מה שנקרא בני הנביאים? כלומר, מה הם צריכים ללמוד ומה הם לומדים כדי להבין את עניינה של הנבואה? אז מה שהוא מוסיף כאן עכשיו, זה שיש פה דבר שנקרא ללמוד, כאילו, כשהנביא או הנביא הפוטנציאלי או המתלמד רוצה לקבל נבואה, הוא יכול ללמוד כביכול טכניקות איך לגרום לזה שהוא יוכל לקבל נבואה. כמובן, הוא לא קובע, האדם עצמו לא קובע מתי לקבל נבואה. היה רק אדם אחד כזה, שמתי שהוא רצה הוא התנבא לפי הזמנה, משה רבינו, כשהיה במדרגה גבוהה יותר מנבואית, גבוהה יותר מנבואותיהם של כל הנביאים כולם. הוא היה מקבל נבואה לפי הזמנה שלו. זאת אומרת, הוא אומר למשל לבנות צלופחד, עמדו ואשמעה מה יצווה השם לכם. כלומר, כביכול יש לו קו פתוח לקדוש ברוך הוא, ומתי שהוא רוצה, הוא פונה לקדוש ברוך הוא ומקבל מסרים נבואיים. זה לא המצב אצל אף אחד אחר חוץ ממשה רבנו. אבל כשהנביא רוצה להתכונן למצב של נבואה, הוא יכול באמצעות טכניקות להיות במצב, להביא את עצמו למצב שאם הקדוש ברוך הוא ירצה לדבר איתו, אז תחול עליו נבואה. אז זה הדברים שלומדים בקורס לנבואה. בני הנביאים לומדים את זה בתהליך ההתלמדות. מה עושים כדי לגרום למצב שאני אהיה במצב של כלי לקבלת נבואה, במידה והקדוש ברוך הוא ירצה לתת לי את הנבואה? אז נראה, עוד ד', ואולם, יתלמדו המתלמדים בנבואה בעניינים ידועים, יש דברים ספציפיים מסוימים, מה שימשיך עליהם השפע העליון, ויבטל מניעות החומר. עכשיו, הדבר הוא כפול. קודם כל, אנחנו רוצים לקבל, אפשרות לקבל את השפע הרוחני, שהוא הנבואה, והדבר הנוסף שמתחייב מזה, זה לבטל את מגבלות החומר. אז אותה טכניקה עושה את שני הדברים האלה גם יחד. את האפשרות להמשיך למשוך את השפע הרוחני ולבטל את מניעות הגוף, מניעות החומר, ולהמשיך את גילוי אורו יתברך וההידבקות בו. כלומר, אמרנו, הנביא מקבל את הנבואה מתוך מצב של דבקות בבורא. אז צריך להשיג את המצב הזה של הדבקות בבורא, וזה הדברים שהם לומדים, הנביאים. מה שהתלמדו המתלמדים, את הטכניקות או את הדברים הספציפיים הידועים שימשיכו עליהם את השפע העליון, יבטלו את מניעות החומר וימשיכו את הגילוי של האור וההידבקות בקדוש ברוך הוא. וכללם, באופן כללי מאוד, זה אומר, זה דברים ידועים, דברים ספציפיים מסוימים, באופן ספציפי, הוא אומר כך, וכללם, באופן כללי, הטכניקות כוללות את הדברים האלה, כוונות והזכרות שמות הקדושים, והילולים בתהילות, יצורפו בהם שמות, בדרכי הצירופים, וכמו שזכרנו לאל. אז מה הוא אומר כאן? שחוץ מההתקדשות הכללית וההתקדשות של החומר וכן הלאה, האופן של הטכניקות האלה זה בעצם אמירה עם כוונה. אמירה זה הדיבור בפועל, הכוונה נמצאת מאחורי האמירה. יש את הכוונה ואת המעשה, או את הכוונה ואת הדיבור. אז ככה, יש פה את הכוונות, הם צריכים ללמוד, וזה מה שהם לומדים מהנביא, את הכוונות הראויות, את הזכרת השמות, השמות הקדושים. השמות הקדושים זה לכל דבר יש
כמו שהזכרנו בעבר, את השם הספציפי שלו. עכשיו, כשהם רוצים, מדובר פה עכשיו על נבואה, לא על התקשרות עם המלאכים, אלא התקשרות עם הקדוש ברוך הוא בעצמו, במצב של הנבואה ברמה האמיתית שלה, ברמה של השלמות שלה, כמו שהוא פתח פה את הפרק הזה, כן? אז יש הזכרה של שמות ספציפיים מסוימים. השמות האלה הם שמות קדושים של הקדוש ברוך הוא, ויש שמות שונים למצבי שפע שונים. אז הם צריכים ללמוד מהם השמות, להבין את המשמעות שלהם, לכוון ולומר את השמות האלה. אז א' זה השמות, וכללם, כוונת והזכרת שמות קדושים, והילולים בתהילות יצורפו בם שמות בדרכי הצירופים. יש פה דבר שנקרא צירוף, צירוף של שמות. צירוף זה חיבור. הדרך, הוא לא נותן פה יותר מדי פרטים, הוא רק אומר כך. אתם יודעים, הדרך אגב, אני מנסה להסביר דבר מאוד גדול, שיש לו גם השלכות למה שאנחנו נתחיל לעשות ממחר בערב, וזה ממחרתיים בבוקר, וזה אמירת ההלל שהיא חלק מהעניין של חנוכה. בחנוכה תקנו לנו להדליק נרות, ולהודות ולהלל. להודות זה ההודעה שאנחנו מזכירים בעל הניסים, בברכת מודים אנחנו לך, בתפילה ובנודה לך בברכת המזון. ותהילות זה להודות ולהלל. להלל זה ההלל שאומרים בכל שמונת ימי החנוכה. עכשיו כאן זה לא קשור לגמרי לפה, כי הרי את השיעור הזה אפשר ללמד וצריך ללמוד את הספר הזה גם בכל ימות השנה. אבל מכיוון זה בצירוף עם חנוכה, בואו טיפה נבאר את זה. מה המשמעות של אמירת הלל? ולמה פה אנחנו רואים שזה מין נקודת מפתח להבנת איך הנביא מקבל את הנבואה, מה הוא צריך לעשות כדי, כהכנה לקבל את הנבואה. אז בין היתר כתוב פה הילולים בתהילות. אז טיפה אני ארחיב וזה קצת מעבר למה שלכאורה נדרש או מתבקש כאן, כי זה עניין חשוב. מה זה בכלל הלל? למה צריך להגיד הלל, או מה המשמעות של ההלל? עכשיו, כשאני אומר, אני מהלל מישהו, אני רוצה, נגיד, להמליץ על מישהו בפני מישהו אחר, אדם, כן? אז אני לוקח את כל המעלותיו שרלוונטיות לנושא שעליו אני רוצה להמליץ, ואני אומר שאני מהלל אותו, אני אומר, הוא באמת טוב בעניין הזה, זה באמת נקודות היתרון שלו, זה המעלות שלו, שאיתם אפשר לעשות את הדבר המבוקש וכן הלאה. זה נקרא שאני מהלל אדם אחר. מה פירוש שאנחנו מהללים את השם? וכל ספר תהילים מלא מזה. הללויה. כל הנשמה תהלליה. אז כאן יש יסוד שכאמור הוא כללי. לא נרחיב בו עכשיו המון, רק נאמר אותו בכל זאת. צריך לדעת שהאדם, האדם נמצא בעולם הזה כדי למצות פוטנציאל, למצות את הפוטנציאל הגלום בו, זאת אומרת, קיים בו פוטנציאל, והוא צריך להוציא אותו מן הכוח אל הפועל. האופן שבו האדם מוציא את הפוטנציאל הגלום בו מן הכוח אל הפועל, זה, התהליך הזה הוא תהליך של גדילה, הוא תהליך של צמיחה. אני לוקח דבר ואני עושה כל מיני דברים כדי שהדבר הזה יתפתח, האישיות שלי, המדרגת האדם, או מיצוי הפוטנציאל. אחד הדברים שהוא מאוד מרכזי ביכולת לצמוח, ביכולת להתפתח, זה להציג יעד או לזהות יעד ולשאוף להגיע אליו. כלומר, כשאני נמצא במקום מסוים ואני רוצה להגיע למקום גבוה יותר, אני צריך לזהות את המדרגה שאליה אני רוצה להגיע, וכמובן לשאוף להגיע אליה. ועכשיו, מהי הדרך לעשות את זה? אני צריך לזהות מדרגה גבוהה יותר ממני. עכשיו, במה היא יותר גבוהה ממני? לא בגובה פיזי, אלא בגובה של חשיבות. על הצורך זה אני צריך באמת להבין ולהפנים שהמדרגה הזאת היא מדרגה גבוהה, שהיא ראויה ואליה אני שואף להגיע. הדרך לעשות את זה, זה באמצעות למידת המדרגה הזאת. כשאתה לומד את המדרגה הזאת, ואנחנו לומדים הן מעצמנו והן מאחרים, או מהמציאות. אז אחד מהדרכים, למשל,
שעוזרת לי כשאני רוצה לצמוח ולהגיע למדרגה מסוימת, זה ללמוד מאנשים אחרים שכבר נמצאים שמה או יודעים את ערך הדבר. ואני הולך אליהם ומנסה ללמוד מהם, והם מלמדים אותי את ערכה של המדרגה הזאת. עכשיו, כשהם מלמדים אותי את ערכה של המדרגה הזאת, הם מסבירים את חשיבותה ומעלתה ומדוע היא בעלת ערך. זה נקרא שהם מהללים בפניי את הדבר. עכשיו, ברגע שהם מהללים בפניי את הדבר, מלמדים אותי בעצם את חשיבותו ואת ערכו, זה יוצר אצלי את המוטיבציה, חוץ מההבנה שזה בעל ערך, את המוטיבציה להגיע לשם. אז זאת תכליתו של ההלל. ולכן כשאני רוצה נגיד להמליץ על מישהו שיתקבל לעבודה מסוימת אצל חבר טוב שלי, ואני יודע שהאדם הזה שעליו אני ממליץ יכול לתרום הרבה מאוד לעסק. אני נותן את זה בתור דוגמה. אז אני אבוא אל החבר שלי ואספר לו על מעלותיו ועל היכולות שלו ועל כמה זה. אז אני מהלל אותו בפניו כדי שהוא ייקח אותו. כל הדברים שאנחנו מהללים, כל הדברים, הם בעצם הבל. הם לא דברים אמיתיים. זה משהו או מדרגות כאילו שבתוך מציאות ההבל שאתה נמצא בה, אתה רוצה להגיע למציאות הבל גדולה יותר או גבוהה יותר, שהיא עדיין במציאות ההבל. ולכן, כל ההלל הוא בעצם בתוך הבועה, בתוך המציאות הפיזית, שבסופו של דבר היא איננה נצחית ואיננה קיימת לאורך זמן, וממה שאתה מתלהב ומה שאתה מהלל היום, כל אחד מאיתנו יודע את זה. מה שאתה מתהלל ומה שאתה שואף אליו היום, בעוד שנה, שנתיים, תלוי עם הקצב ההתפתחות שלך, אתה תבין שזה היה שטות, זה היה הבל הבלים. מה, בגיל 5 ילד מהלל משחק מסוים. כשהילד הזה יהיה בגיל 7, 8, 9, 10, תלוי עוד פעם בקצב ההתפתחות שלו, הוא יבין שמה שהוא שאף אליו בגיל 5 היה שטות שאין כמותה. וזה לא רק ילדים בגיל 5 ו-7, אלא זה גם ילדים גדולים, בגיל 30, 40, 50, 60, 70 וכן הלאה. אנחנו כל הזמן חושבים שדבר מסוים הוא בעל חשיבות עצומה מבחינתנו, ורק נגיע אליו ונהיה מאושרים, ואחרי זה אנחנו מבינים שגם אם הגענו אליו, הנה לא היינו מאושרים, ובאמת אנחנו רואים את זה בפרופורציה אחרת. מה אם כן הוא הדבר היחיד שהוא באמת בעל ערך? שאתה לא תתאכזב ולאחר זמן תגיד, פעם חשבתי אבל היום אני מבין שזה לא נכון. הדבר היחיד זה המציאות הנצחית עצמה. וזה הקדוש ברוך הוא. ולכן, ההילול היחיד, ובזה עסק דוד המלך לאורך כל ספר תהילים, והשאיר לנו את הדבר הזה לדורות, כל התפילות שלנו קשורות לתהילים, לספר תהילים, לתהילות שאנחנו למדנו מנבואתו של דוד המלך. כתב את הדברים ברוח הקודש. וההילול כולו, מי שיסתכל פשוט פסוק אחרי פסוק בספר תהילים, מדבר על שבחו של הבורא. הקדוש ברוך הוא לא צריך את השבח הזה בעצמו, הוא כל יכול. דוד מלמד אותנו את עצמו אז בזמנו ואותנו לדורות. מהו הדבר שבאמת ראוי להילול? כי הוא באמת חשוב. הוא לא חשוב באופן זמני עכשיו ובעוד שעתיים או שנה או שנתיים או יותר מזה הוא כבר לא יהיה בעל ערך. מהו הדבר שבאמת הוא חשוב באופן מהותי ונצחי? זה הקדוש ברוך הוא. עכשיו, אנחנו זקוקים להילול הזה, לא הקדוש ברוך הוא. אנחנו, המהללים זקוקים להלל. כי ככל שאני מהלל יותר פרושו של דבר שאני תופס עוד מדרגת שלמות מסוימת, עוד העמקה עד כמה שאני יכול בשלמות האבסולוטית של הבורא. אז זה העניין של ההלל. אני אחזור עוד פעם לחנוכה. חנוכה, אנחנו, עיקר עניינו של חנוכה זה להבין שהנס שקרה בחנוכה הוא גילוי מסוים באותה תקופה ולדורות שהקדוש ברוך הוא זה ששולט בטבע. הוא זה שיכול לגרום לחוקי הטבע לא לפעול, ואז פח של שמן ידלוק יותר ממה שהטבע מאפשר לו, כי יש פה בורא עולם שמכריח את הטבע לפעול מעבר לכללים המקבילים שלו. אז זה גילוי של הכל יכול האלוקי. אותו דבר, הניצחון של החשמונאים החלשים והמעטים מול היוונים החזקים והרבים. אז הגילויים האלה הם גילויים שמחייבים הלל.
עכשיו, ככל שאתה מעמיק יותר ומבין יותר את הפרטים, אז ההלל מבחינתך הוא ברמה גבוהה יותר. זהו, אז זה מה שנוגע לחנוכה. נחזור לענייננו. כשהנביאים היו מתאמנים, מתלמדים כדי להגיע למצב של נבואה, הם היו בעצם שואפים להתחבר, להידבק בבורא, לקבל את השפע, ולבטל את מניעות החומר שמגבילות אותם. אז מה הוא אומר כאן? שכללם של הדרכים האלה, אותם עניינים ידועים, אותם דברים ספציפיים שצריך לעשות, זה הזכרה של שמות, של שמות הצינורות של השפע האלה שאותם אתה רוצה לקבל, והילולים בתהילות. הילולים בתהילות יצורפו בם באמצעות התהילות האלה, שזה הילולים שונים בדברים מסוימים, ספציפיים שונים, באמצעותם יצורפו בם באמצעות התהילות שמות, שמות קדושים, של, הם שמות ההנהגה של אותו שפע שעליו מדובר, והילולים בתהילות יצורפו בהם שמות בדרכי הצירופים, וכמו שזכרנו לאל. וכפי מה שיהיו זוכים במעשיהם, ומזדקחים והולכים על ידי עניינים אלה, כך יתקרבו אליו יתברך, ויתחיל השפע וישפע עליהם, וישיגו השגות אחר השגות, עד שיגיעו אל הנבואה. אז מה שהוא מוסיף עכשיו זה עוד דבר אחד, זה לא רק האמירה הטכנית של הדברים, של השמות, של הצירופים, של התהילות, אלא גם זיכוך המעשים. זוכרים שהוא הזכיר שמה, שכשאנחנו רוצים בפרקים הקודמים, כשמדובר על נבואה אמיתית, אז מדובר על התקשרות בבורא עצמו. והתקשרות בבורא עצמו, גם המעשים הם תנאי קריטי, ככל שאדם יותר זך. כלומר, שהחומר, הוא לוקח את החומר ושם אותו רק עד כמה שהוא נצרך כדי לקיים את הגוף, כדי שתכיל בתוכה את הנשמה. זה נקרא שזוכים במעשיהם, שאין שם אקסטרות, שאין שם תוספות, כי התוספות מאחירות את הזיכוך. וכפי מה שיהיו זוכים במעשיהם ומזדקחים והולכים על ידי העניינים האלה, כך יתקרבו אליו יתברך, ביחס ישיר. ויתחיל השפע וישפע עליהם, וישיגו השגות אחר השגות, עד שיגיעו אל הנבואה. אז ללמוד להיות נביא בזמן שהנבואה הייתה אפשרית, זה תהליך לא פשוט. זה תהליך של הזדקחות פיזית, זה תהליך של למידה של אותם שמות של אותו שפע וכן הלאה. אוקיי, אז זה מה שהוא מלמד אותנו כאן. עכשיו, כשאדם נמצא בתהליך הזה, הוא תמיד זקוק להדרכה של נביא. כי הפרטים האלה זה לא פרטים שאפשר לקרוא אותם באיזשהו ספר. צריך שהתלמידים ילמדו מן הנביא שהוא כבר נביא במדרגה השלמה ועבר את כל התהליך הזה בעצמו, הם צריכים ללמוד את זה ממנו. והנביא המובהק, אני ממשיך, והנביא המובהק ויודע כבר את דרכי הנבואה על נכון, ילמדם את אותם בני הנביאים, את התלמידים, כל אחד כפי הכנתו, מה יעשו להשיג את התכלית המבוקש. שימו לב לדבר הנוסף שהוא מוסיף פה, כל אחד לפי הכנתו. מכיוון שאין שני בני אדם שונים, דומים בעולם, כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות, וזה אומר שפרצופיהם שונים. ודעותיהם, הכוונה תכונותיהם, שונות. לכן כשהנביא, זה נכון אגב לכל מורה, כל מורה שבאמת מבין מה היא הוראה, דיברנו על זה גם למורה, למחנך, להורה, חנוך לנער על פי דרכו, אין שני אנשים אותו דבר, אין שני ילדים אותו דבר, אין שני אחים אותו דבר. ולכן צריך ללמוד אותו, את תכונתו, את מהותו, את הכנתו. אז זה נכון בכל תהליך למידה, הן של הורים לילדיהם, הן של מורים לתלמידיהם באופן קונבנציונלי, וזה בהחלט נכון גם בעניין הזה. ולכן הנביא המובהק, נחזור שוב על המילים פה, והנביא המובהק ויודע כבר את דרכי הנבואה, אז הוא מכיר את הכללים, אבל עכשיו הוא צריך לעשות אבחון לגבי מי הוא הנביא הפוטנציאלי שאותו הוא מלמד. והנביא המובהק ויודע כבר דרכי הנבואה אל נכון, ילמדם כל אחד לפי הכנתו, מה יעשו להשיג את התכלית המבוקש, שזה הגעה אל השלמות של הנבואה. וכן, אז זה דבר אחד, זה איך להגיע לשם. וכן כשיתחילו הגילויים עליהם, ילמדם הנביא כפי עניין הגילוי המתגלה. הוא צריך ללמד אותם את מה מתגלה אליהם בדיוק, ולבאר להם את זה,
ומה שיחסר להם עוד מן התכלית אשר הם מבקשים. כלומר, שוב, לפי הכנתו של כל אחד ואחד, יש דברים מסוימים שבאופן ספציפי לאחד מהתלמידים צריך ללמד מה חסר כדי שהוא ישיג את התכלית המבוקשת. והנה, יצטרכו למלמד ומדריך עד עומדם על בוריה של הנבואה בשלמות. כי אף על פי שכבר יתחיל בגילויים וישפע עליהם השפעות, לא מפני זה יימצאו מגיעים אל סוף העניין מיד, אבל הדרכה רבה יצטרכו להגיע אל הסוף, כלומר, על נכון, להבין את הדבר על בוריו, באופן נכון, באופן ברור, הדרכה רבה. זאת אומרת, זה עבודה לא פשוטה, יש הרבה כללים, והניסיון כשלעצמו, שוב, מכיוון שכל אחד שונה מחברו, אז הניסיון של האחד לא בהכרח מתאים, או בהכרח לא מתאים לאחר, אלא כל אחד זה לפי עניינו, אבל הדרכה רבה יצטרכו להגיע אל הסוף, אל היעד, על נכון, כל אחד כפי מעלתו והכנתו. אוקיי, אז זאת האות ד'. האות ה'. אני חושב שנוכל להספיק עוד אות אחת לפחות, נראה. ואומנם, גם אחרי השיגה מעלת הנבואה, גם אחרי השיגה מעלת הנבואה, כלומר, כבר עברו את כל התהליך, הגיעו כבר לשם. ייבחנו הנביאים זה מזה במעלה ומדרגה. בין בכמות, בין באיכות. זאת אומרת, אדם כבר עבר את כל התהליך, ואנחנו מדברים עוד פעם על הזמן שהיה בית המקדש קיים, והייתה נבואה בעולם. מאז שחרב בית המקדש הראשון אין נבואה, אבל אז, כשהייתה נבואה, גם מי שעבר את כל התהליך הזה, וכבר הגיע למצב של הנבואה בשלמות, יש פה הבדלי מעלה בין נביא לנביא. הזכרנו, כמו שיש חכמים, יש חכם, ויש חכם יותר מן החכם הזה. ויש חכם פחות מן החכם הזה. כמו שיש מעלות בחוכמה, יש גם מעלות בנבואה. גם באיכות וגם בכמות. בואו נראה. ואומנם, גם אחרי השיגה מעלת הנבואה, ייבחנו הנביאים זה מזה במעלה ומדרגה, בין בכמות, בין באיכות. פירוש. כי יש שיתנבא פעמים רבות, ויש שלא יתנבא אלא מעט. ויש נביאים שקיבלו נבואה אחת כל החיים שלהם. או שתיים, או שלוש, ויש נביאים שקיבלו הרבה יותר נבואות. נבואות הכוונה היא אינפורמציה שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת להם. אז יש כמות של נבואות, של מסרים נבואים, ויש איכות. בואו נראה, מדבר פה עכשיו על איכות גם כן. פירוש, כי יש שיתנבא פעמים רבות, ויש שלא יתנבא אלא מעט, מבחינה כמותית. וכן באיכות הנבואה עצמה, יש שישיג הידבקות גדול בו יתברך, וישיג השכלות גדולות מאוד, תלוי לפי ערך, לפי גודל הדבקות. ככל שהדבקות גדולה יותר, וזה תלוי בתכונות של הנביא, בהכנות שלו, כי גם אחרי שעוברים את הסף ומגיעים אל המצב של נבואה, עדיין יש פה איכויות שונות. של הנביא עצמו ושל טיב הקשר של ההידבקות בו שלו בבורא. יש שישיג הידבקות גדול בו יתברך וישיג השכלות גדולות מאוד, ויש שהידבקותו לא תהיה כל כך גבוהה או גדולה, וכן השכלתו בהתאם, ביחס ישר. אמנם, בזה ישבו כל המתנבאים. עכשיו, מהו המכנה המשותף? יש מדרגות שונות, אבל מהו המכנה המשותף לכל הנביאים שהגיעו למדרגת הנבואה? אמנם בזה ישבו כל המתנבאים, שיהיה להם דבקות ניכר להם בו יתברך. זה הדבר שהוא מכנה משותף לכל נביא. גם נביא שניבא הרבה נבואות, או מעט נבואות, באיכות כזאת או באיכות אחרת, אבל כולם כבר במדרגת השלמות. הדבר הזה, הוא מדגיש את זה, והוא כבר דיבר על זה בפרקים הקודמים, שברור להם לחלוטין ש... הקדוש ברוך הוא זה שמוסר להם את הנבואה, וברור להם גם שיש להם דבקות בבורא. אז הדבקות הזאת ניכרת להם. ניכר הכוונה היא שהם מבחינים בכך, זה ברור להם. אמנם בזה ישבו כל המתנבאים שיהיה להם דבקות ניכר להם, בו יתברך. וגילוי ממנו יתברך עליהם, ניכר עליהם בבירור שלא יסתפקו בו. אין להם שום ספק
שמה המסר מגיע להם מן הבורא בעצמו ומתוך קשר הדבקות שלהם בו. אלא שבהידבקות עצמו וגילוי והשכלה ייבחנו המדרגות הרבות שייבחנו. אבל אפילו במדרגות הנמוכות ביותר ברור לנביא שהוא מקושר ומדובק לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא זה שממנו מקבל את השפע. אוקיי, אז זאת האות ה'. ננסה גם את האות ו', בואו נראה. וממה שיגיע לנביאים, הוא היותם משתלחים בשליחות ממנו יתברך. וכאן יש משהו שדיברנו עליו בעבר, הזכרתי אותו, ואני חושב שעכשיו שאנחנו מגיעים למקום שבו הרמח"ל מדבר עליו, בואו נברר אותו יותר, נזכיר אותו שוב ונברר אותו יותר. נבואה זה לאו דווקא מצב שבו הנביא מקבל שליחות ללכת עם המידע שהוא קיבל ולמסור אותו לאדם מסוים, לאומה מסוימת, זה יכול להיות גם לא עם ישראל, יש נבואות בתנ"ך שהנביאים נשלחו לעמים מעמי העולם. וכמובן הנבואות שהנביאים נשלחים למסור לעם ישראל, כמו שהן רבות בתנ"ך. אבל מה שצריך לדעת, שהמושג או מדרגת הנבואה זה לא השליחות. הנבואה כשלעצמה היא סטטוס, היא מצב מסוים. ומאוד יכול להיות שהנביא יקבל השגות נבואיות בלי שהוא ישלח לומר אותם לאף אחד. הם נאמרו לו בשבילו. אם אתם זוכרים, דיברנו על ההבחנה שקיימת בין הנביאים לבין הכתובים. יש בתורה, תנ"ך, ראשי תיבות, תורה, נביאים, כתובים. אז תורה זה חמישה חומשי תורה, שזה נבואת משה שהיה גדול מכל הנביאים כולם. ההבחנה בין הנביאים לבין הכתובים זה שנביא, הנביאים או הנבואות שמופיעים בספרי הנביאים, הן נבואות שבהכרח הנביא נשלח למסור אותם, או לאדם בודד, או לקבוצה, לעם וכן הלאה. הכתובים הם דברי נבואה, למשל, דוגמה קלאסית של נביא שלא נשלח לומר שום דבר, אלא לכתוב, זה דניאל. על דניאל הגמרא במסכת מגילה אומרת בפירוש שהוא לא נביא מבחינה זו שהוא נשלח כמו יתר הנביאים, חגי, ישעיה ומלאכי ואחרים, לדבר ולמסור מסרים לעם ישראל או למישהו אחר. אלא הוא קיבל חזיונות נבואים שזה גילויים של השגה הגדולה באופן שבו הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, בשביל עצמו, הוא נדרש לכתוב אותם. לא, וזה כאילו מדרגה נוספת. יש מצב שבו הנביא נשלח לומר את הדברים, זה נביא. יש מצב שהנביא מקבל דברי נבואה לעצמו, בלי שהוא נדרש לא למסור אותם וגם לא לכתוב אותם. ויש מצב שבו הוא מקבל דברי נבואה, מסרים נבואים, והוא נדרש לכתוב אותם, לא לומר אותם, אלא לכתוב אותם. אז אלה ההבחנות השונות. בואו נראה עכשיו את מה שהוא אומר כאן באות וב. וממה שיגיע לנביאים, הוא היותם משתלחים בשליחות ממנו יתברך. זה יכול לקרות. כלומר, זה מה שהוא מתכוון, וממה שיגיע לנביאים. יכול להיות מצב שבו הנביא יישלח בשליחות מהקדוש ברוך הוא למסור את המסר הנבואי. אבל זה לא בהכרח. וממה שיגיע לנביאים, הוא היותם משתלחים בשליחות ממנו יתברך. והיינו, כי לא זה הוא עצם הנבואה. לא זה השליחות. זה לא עצם הנבואה. ואינו מוכרח כלל בנביא שישתלח לאחרים. אבל עצם הנבואה כבר בארנו הוא. שהוא ההידבק בו יתברך ויגלותו יתברך אליו. זה נבואה. נבואה זה סטטוס, זה מצב של דבקות של הנביא בבורא. אם הוא יישלח על ידי הבורא, כן או לא, זה לא בהכרח. זה יכול לקרוא, אבל זה לא מוכרח. ואינו מוכרח כלל בנביא שישתלח לאחרים. אבל עצם הנבואה כבר ביארנו שהוא ההידבקות בו יתברך ויגלותו יתברך אליו. ויתלוו לזה הידיעות וההשכלות שיתלוו. אז גם את זה צריך להבחין. הנבואה זה לא רק קבלת השפע, אלא ההידבקות. ובדרך אגב, דבר שמתלווה לזה, זה אותם ידיעות והשגות פנטסטיות שהן מעבר למה שאנחנו מסוגלים ללמוד ברמה הקונבנציונלית. עכשיו הוא ממשיך ואומר, ומן המקרים שקורים פעמים רבות לנביאים, הוא השתלחם לאחרים. שוב, זה לא מוכרח כלל, אבל זה בהחלט יכול לקרות. והוא אומר, זה קורה פעמים רבות לנביאים, שהקדוש ברוך הוא לא רק מוסר להם
מסרים נבואיים והשגות נבואיות והשכלה בשבילהם, אלא הוא שולח אותם עם זה לאחרים. הוא כבר אפשר. עכשיו, למה הוא מזכיר את זה כאן? כי הוא דיבר לפני זה על התהליך של ההתלמדות. אז בואו נראה. הוא כבר אפשר שיגיע זה, כלומר, מצב שבו הנביא מקבל נבואה ונשלח איתה למסור אותה לאדם או לקבוצה, הוא כבר אפשר שיגיע זה אל נביא מובהק, מובהקים מאוד בדרכי הנבואה ויודעם על בור ים. ואפשר שיגיע אל מי שלא יהיה כל כך בקיא ומלומד בזה. זאת אומרת, זה יכול להגיע מצב שבו הקדוש ברוך הוא נותן השגה נבואית לנביא, ומצווה אותו ושולח אותו למסור את זה לאדם או לקבוצה, כן? זה יכול לקרוא לנביא הן כשהוא כבר נביא ותיק ומנוסה, וזה כבר קרה לו הרבה פעמים, אבל זה יכול לקרוא כשהוא בתחילת דרכו, שהוא עדיין לא, אין לו ניסיון רב בדבר הזה. זה קורה בפעם הראשונה, בפעם השנייה, אחרי שהוא כבר מגיע למדרגת הנבואה בשלמות, אבל הוא עוד אף פעם לא נשלח לאחרים. אז נראה, הוא כבר אפשר שיגיע זה, המצב הזה של שליחות, אל נביא מובהק ובקי מאוד בדרכי הנבואה ויודעם על בור ים, ואפשר שיגיע אל מי שלא יהיה כל כך בקי ומלומד בזה. ומצד זה, אפשר שיקרו טעויות לנביאים. הוא מכיר את זה בגלל העניין הזה. יכול להיות מצב שתהיה טעות. עוד מעט נבין מה טיבה של טעות כזאת. אצל נביא שכבר הגיע למדרגת שלמות הנבואה, והוא עכשיו נשלח למסור את הנבואה הזאת למישהו. כן? שם ייתכנו טעויות בגלל חוסר הניסיון. מה טבעם של הטעויות? הנה, על זה הוא מדבר עכשיו. ומצד זה אפשר שיקרו טעויות לנביאים. לא במה שיתנבו. כי אמרנו, כשהנביא מקבל את הנבואה, זה ברור לו לחלוטין, הוא מבין את הדבר מתחילתו ועד סופו, אז איפה יכולה להיות הטעות? אלא במה שיעשו הם מדעתם. ולא ישלימו מה שראוי בשליחותם ויאנשו. כלומר, יש פה שני דברים. את מה שהנביא מקבל, את המסר הנבואי, ויש את המצב שבו הנביא נשלח לעשות שליחות, ושמה הוא יכול לטעות, שמה זה נתון לשיקול דעתו, ושמה יכול להיות מצב שבו הוא יעשה דברים לא נכונים, עד כדי כך שהוא יענש עליהם. והוא נותן פה דוגמה מאוד מעניינת. אז ככה, נבואה עצמה כאמור, לא ייתכן מצב של טעות. הוא מבין את השליחות הנבואית, הוא מבין את המסר הנבואי, אבל כשהוא נשלח לבצע את זה, שמה יכול להיות מצב, שמה הוא צריך לקבל החלטות אישיות שלו, ושמה יכול להיות מצב שבו הוא יתנהג לא נכון. ויענש על זה. הוא נותן פה דוגמה של הנביא שנשלח לירובעם. וכמעשה הנביא של ירובעם שעבר על דברי עצמו ונמשך לו מהיותו בלתי מדוקדק בדרכי הנבואה, וכמאמר חכמנו זיכרונם לברכה על זה בשס במסכת סנהדרין דף פ"ט עמוד ב'. בואו נראה את המעשה הזה. כלומר, מה היה שם? שוב, הרמח"ל יוצא מנקודת הנחה שאנחנו מכירים את כל התנ"ך, גם את שמואל, מה שדיברנו קודם לכן. בואו נראה את העניין. אז זה מופיע כאן בספר מלכים א'. בואו אקרא לכם את העניין הזה כדי שנבין למה הוא מתכוון כאן, שיכול להיות מצב שבו הם מקבלים החלטות מדעתם אחרי שהם מקבלים את השליחות הנבואית, ושם מכיוון שהם לא מנוסים ממש, הם עושים, יכולים לעשות טעויות פטליות שיכולות לעלות להם במחיר אישי שהם משלמים. אז הנה הסיפור, בואו תראו. מדובר פה על ירובעם. ירובעם בנבט היה זה שמרד במלך שלמה, אחרי מותו של שלמה, הבן של שלמה רחבעם היה צריך לקבל את המלוכה במקומו של אביו שלמה, אבל ירובעם בנבט שהיה לו תפקיד של שר בכיר בממשלתו של שלמה, אחרי מותו של שלמה מוביל מרד כנגד מלכותו של רחבעם בנו של שלמה, והוא בעצם
מפריד את עשרת השבטים משבט יהודה ומייסד את ממלכת ישראל, ירובעם בן נבט. עכשיו, הוא לא התנהג נכון, והוא גם עשה עבודה זרה, ירובעם בן נבט, כי הוא לא רצה שאחרי שהוא בונה את ממלכת ישראל כממלכה בפני עצמה, יעלו לרגל מדי שלוש רגלים לירושלים, ששם נמצא בית המקדש, אבל שם נמצאת גם מלכות בית דוד, שם נמצא רחבעם. ואם הם יעלו לרגל לירושלים, אז הם בעצם יכולים לחזור בהם ולהצטרף חזרה למלכות רחבעם. אז מה שהוא עשה, זה שהוא בנה שני בתי עבודה זרה, אחד בבית אל ואחד בדן, ולא נתן ליהודים מעשרת השבטים לעלות לירושלים. קיצור, ירובעם בן נבט כפר ועבד עבודה זרה וייסד את ממלכת ישראל שנמשכה אחריו 240 שנה, וכל המלכים שהיו שם היו מלכים רשעים. זה הרקע. עכשיו, הפסוקים כאן בספר מלכים א' פרק י' ג' מתארים מה קרה. והנה איש אלוהים בא מיהודה בדבר השם אל בית אל, וירובעם עומד על המזבח להקטיר. היה פה נביא, זה הנביא, בואו נראה. איש האלוהים בא מיהודה, כלומר, לא מעשרת השבטים, הוא מגיע מדרום. הוא בא לבית אל. בית אל היה אחד מהמרכזים, אחד משני המרכזים הרוחניים במרכאות, שירובעם בנה לעבודה זרה כדי להפריד ולנתק את עשרת השבטים משבט יהודה ובנימין. והנה, איש האלוהים בא מיהודה מדבר השם בית אל בית אל, וירובעם עומד על המזבח להקטיר. להקטיר לעבודה זרה. ויקרא על המזבח, הנביא הזה, ויקרא על המזבח בדבר השם ויאמר מזבח, מזבח, כה אמר השם, הנה בן נולד לבית דוד, יושיהו שמו, וזבח עליך, על המזבח הזה, שירובעם עכשיו מקטיר עליו, וזבח עליך את כהני הבמות המקטירים עליך, ועצמות אדם ישרפו עליך. זאת הייתה הנבואה של אותו נביא שלא מופיע פה בשמו, שמגיע מיהודה, זה מה שהוא מנבא שם. ונתן ביום ההוא מופת למור, זה המופת אשר דיבר השם, הנה המזבח נקרא ונשפח הדשן אשר עליו. כך בא הנביא הזה ואומר את זה בפני כל העם, כאשר ירובעם מקטיר לעבודה זרה על המזבח הזה. ויהי כשמוע המלך את דבר איש האלוהים אשר קרא על המזבח בבית אל, וישלח ירובעם את ידו מעל המזבח למור, תפסוהו. ותיבש ידו של ירובעם, של המלך ירובעם, אשר שלח עליו, ולא יכול להשיבה אליו. היד שלו השתתקה באוויר, והוא לא יכל להזיז אותה ולהחזיר אותה חזרה אליו, ירובעם. והמזבח נקרע, וישפך הדשן מן המזבח, כמופת אשר נתן איש האלוהים בדבר השם. ויען המלך ויאמר אל איש האלוהים, חל נא פני השם אלוקיך והתפלל בעדי, ותשוב ידי אליי. ירובעם מזהה שמדובר פה בנביא אמת, ואומר, אתה צדיק, תתפלל לקדוש ברוך הוא שיחזיר לי בחזרה את היד. ויחל איש האלוהים את פני השם, ותשוב יד המלך אליו, ותהי כבראשונה. עכשיו תראו מה קורה. וידבר המלך לאיש האלוהים, בוא איתי הביתה, וסעדה, ואתנה לך מתת. המלך ירובעם מזהה, ואחרי שהנביא הזה התפלל, והקדוש ברוך הוא ריפא את ידו של ירובעם, ירובעם מזמין אותו אליו הביתה. עכשיו תראו מה הנביא אומר לו. ויאמר איש האלוהים אל המלך, אם תיתן לי את חצי ביתך, לא אבוא עמך, ולא אוכל לחם, ולא אשתה מים במקום הזה. כי כן ציווה אותי בדבר השם לאמור, לא תאכל לחם, ולא תשתה מים, ולא תשוב בדרך אשר הלכת. אומר לו הנביא, אני מצטער, אני מנוע מלעשות את זה, מכיוון שכשקיבלתי את הנבואה, ואת השליחות לבוא מיהודה אליך, כדי למסור את הנבואה הזאת, תוך כדי זה קיבלתי הנחיות בנבואה. מה היו ההנחיות? לא תאכל לחם, ולא תשתה מים, ולא תשוב בדרך אשר הלכת, תחזור בדרך אחרת, לא באותו מסלול שהגעת. אז הוא סרב לבקשתו של ירובעם, וירובעם מבין את זה ונתן לו ללכת, ותראו מה קרה. וילך בדרך אחר, ולא שב בדרך אשר בא, בא אל בית אל. אז הנה, שליחות קלאסית, הוא בא, ביצע את השליחות, הוא הבין את השליחות, הוא אמר אותה, זה קרה, בדיוק מה שהוא אמר, המזבח נקרע, הדשן נשפך, היה שם מצב שירמיהו, ירובעם מנסה למנוע ממנו,
הקדוש ברוך הוא מעניש אותו בשיתוק ידו, ואחרי זה הוא מתפלל. הכל לכאורה בסדר, והוא גם אומר לו, אני לא יכול לבוא, כי קיבלתי את ההוראות האלה. אבל אז קורה הדבר הבא, וכאן קורית הטעות הזאת. ונביא אחד זקן יושב בבית אל. היה נביא אחר. נביא אמת. נביא זקן. מבוגר. מנוסה. יושב בבית אל. ויבוא בנו של הנביא הזקן, ויספר לו את כל המעשה אשר עשה איש האלוהים היום בבית אל, את הדברים אשר דיבר אל המלך, ויספרום לאביהם. הוא היה זקן, הוא לא היה נוכח באירוע, אבל הילדים שלו סיפרו לו. וידבר עליהם אביהם, איזה הדרך אשר הלך? ויראו בניו את הדרך אשר הלך איש האלוהים אשר בא מיהודה. ויאמר אל בניו, הנביא הזקן, ויאמר אל בניו, חיפשו לי החמור, ויחבשו לו החמור וירכב עליו. וילך אחרי איש האלוהים וימצאהו יושב תחת האלה. הוא מוצא אותו בדרך, יושב מתחת לעץ אלה. ויאמר אליו, האתה איש האלוהים אשר באת מיהודה? ויאמר, אני. ויאמר אליו, לך איתי הביתה ואכול לחם. בוא אליי הביתה ותאכל לחם. הוא רוצה להזמין אותו לסעודה. ויאמר, לא אוכל לשוב איתך ולבוא איתך, ולא אוכל לחם ולא אשתה איתך מים במקום הזה. כי היה דבר השם אליי בדבר השם, כי דבר אליי בדבר השם, לא תאכל לחם ולא תשתה שמיים ולא תשוב ללכת בדרך אשר הלכת בה. אז לכאורה, הוא מבין נכון, הוא אומר לו, אני, כמו שהוא סרב לירובעם, הוא מסרב עכשיו לנביא הזקן הזה. אז אומר לו הנביא הזקן כך, ויאמר לו, גם אני נביא כמוך. ומלאך דיבר אליי בדבר השם למור, השיבהו איתך אל ביתך ויאכל לחם וישת מים, כי חש לו. הנביא הזקן מספר לו שהוא קיבל נבואה, מלאך השם נגלה אליו ואמר לו, לך תגיד לו שיבוא אליך ויאכל איתך לחם ומים. עכשיו, הואיל והוא היה נביא מבוגר, ופה מדובר בנביא צעיר, הוא האמין לו. וישוב איתו ויאכל לחם בביתו וישת מים. ויהי הם יושבים על השולחן, ויהי דבר השם אל הנביא אשר השיבו. ויקרא אל איש האלוהים אשר בא מיהודה למור, כה אמר השם, תוך כדי הסעודה, שיושב הנביא הצעיר בביתו של הנביא המבוגר, הוא מקבל נבואה, והוא אומר לו כך, ויקרא אל איש האלוהים אשר בא מיהודה למור, כה אמר השם, יען אשר מרית את פי השם, ולא שמרת את המצווה אשר ציווך השם אלוקיך, ותשו ותאכל לחם ותשת מים במקום אשר דיבר אליך, אל תאכל לחם ואל תשת מים, לא תבוא נבלתך אל קבר אבותיך. ויהי, אחרי אוכלו לחם ואחרי שתותו, ויחבוש את החמור, ויחבוש לו החמור לנביא אשר השיבו. וילך וימצאהו אריה בדרך, וימיתהו, ותהי נבלתו מושלכת בדרך, והחמור עומד אצלה, והאריה עומד אצל הנבלה. כלומר, האריה לא פגע בחמור, אבל הוא הרג את הנביא. והנה אנשים עוברים, ויראו את הנבלה מושלכת בדרך ואת האריה עומד אצל הנבלה, ויבואו וידברו בעיר את אשר הנביא הזקן יושב בה. וישמע הנביא אשר השיבו מן הדרך, ויאמר איש האלוהים הוא אשר מרא את פי השם, ויתנהו השם לאריה וישברהו וימיתהו כדבר השם אשר דיבר לו. וידבר אל בניו למור, חיפשו לי את החמור ויחבושו, וילך וימצא את נבלתו מושלכת בדרך, והחמור והאריה עומדים אצל הנבלה, לא אכל האריה את הנבלה ולא שבר את החמור. וישא הנביא הזקן, את נבלת איש האלוקים, ויניחהו אל החמור וישיבהו, ויבוא אל עיר הנביא הזקן לספוד ולקוברו. וינח את נבלתו בקברו, ויספדו עליו, הוי אחי. ויהי אחרי קוברו אותו, ויאמר אל בניו למור, במותי וקברתם אותי בקבר אשר איש האלוהים קבור בו, אצל עצמותיו הניחו את עצמותיי. כי היו יהיה הדבר אשר קרה בדבר השם על המזבח אשר בבית אל, ועל כל בתי הבמות אשר בערי שומרון. אז זה הסיפור, ובסיפור הזה יש הרבה פרטים, מי היה הנביא הזקן, למה הוא כיחש לו, ואם הוא היה נביא אמת, אז איך הוא כיחש וכן הלאה. בכל מקרה, אלה פרטים שראוי ללמוד אותם בפני עצמם. אני מביא אותם כאן רק כדי שנבין למה את הדוגמה שנותן לנו כאן הרמח"ל. זאת אומרת, עוד פעם, הרמח"ל מדבר על מצב שבו נביא הוא נביא אמת. הוא מקבל נבואה והוא מבין לגמרי את הנבואה, כמו שראינו כאן. הוא בא ומסר את הנבואה, אבל הוא קיבל גם כללים,
ומה שהוא לא לקח פה בחשבון, זה שברגע שהוא מקבל נבואה, עם הנחיה, אל תאכל ואל תשתה מים במקום שבו אתה מוסר את הנבואה, אז אם הוא היה נביא מנוסה, הוא היה יודע שהוא לא צריך לשמוע לנביא אחר שמספר לו מה אמרו לו לנביא האחר עליו. אלא מה שנאמר לו, נאמר לו. והוא טעה בדבר הזה. זה מה שהוא אומר כאן. זה יכול להיות מצב של טעות בדברים שיעשו הם מדעתם, ולא ישלימו מה שראוי בשליחותם, ויאנשו. וכאן אנחנו רואים שזה היה פטלי, כן? וכמעשה הנביא של ירובעם שעבר על דברי עצמו, עבר על דברי עצמו, כלומר, הוא עבר על דברים שהוא בעצמו קיבל אותם בתוך הנבואה שהוא קיבל. אל תאכל לחם, אל תשתה מים, הוא עבר על זה. ונמשך לו, עכשיו, היה לו אקסקיוז, היה לו כלכאורה אפשרות לבוא ולומר, נביא מבוגר ממני ומנוסה ממני אמר לי, את זה הוא לא ידע. ונמשך לו מהיותו בלתי מדוקדק בדרכי הנבואה, וכמאמר חכמנו, הגמרא דנה בזה במסכת סנהדרין בדף פ"ט, וכמאמר חכמנו זיכרונה לברכה על זה בש"ס, בגמרא במסכת סנהדרין דף פ"ט עמוד ב'. אז זה עוד ידיעה שחשוב לנו לדעת, ולכן הרמח"ל מביא אותה כאן בתוך הפרק הזה, פרק ד', שהוא פרק ארוך, יש בו י"א אותיות, אנחנו הגענו לאמצעו, אולי קצת אחרי אמצעו, אבל זה מה שנוכל להספיק היום, את ההמשך בעזרת השם נעשה בשבוע הבא. חנוכה בעזרת השם, יהיה לנו שיעור ביום רביעי בשבוע הבא, ואז נמשיך מהנקודה הזאת, מהעוד זין, בעזר השם יתברך.